שלום חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון שאני עושה פה ביוטיוב שלי. אני ממש שמח שאתם פה, אני ממש שמח שבחרתם להגיע ולצפות עוד פעם באחד התכנים שלי. אולי כי מישהו המליץ לכם, אולי כי אתם כבר עוקבים אחריי, ואולי פשוט קפצתי לכם ואמרתם ניתן צ'אנס. אני שמח מאוד שבחרתם להקדיש את הזמן היקר שלכם כדי לראות הדרכה נוספת שלי. ההדרכה הזאת הולכת לעסוק באחד התחומים הכי חשובים בעולם הנדל"ן, וזה נבחרת אנשי המקצוע שלנו. אני לא ממליץ לכם לוותר על הפרק הזה, הוא פרק בייסיק של הבייסיק, ואם אתם תפספסו את אחד הסעיפים בפרק הזה, יכול להיות שזה יעלה לכם עשרות ואם לא מאות אלפי שקלים בעסקה הבאה שתעשו. ולכן, תעקבו אחרי הדברים. אם יש לכם דף ועט, תוציאו ותרשמו. אני אתן לכם המון ידע פרקטי שצברתי על הניסיון שלי האישי, ובגלל זה אני מביא אותו לכם פה. אז יאללה, בואו נצלול לפרק הבא שאנחנו הולכים לדבר בו על אנשי המקצוע שמלווים אותנו בעסקת נדל"ן. אז בעצם עולם הנדל"ן זה עולם שלרובנו הוא ממש חדש. רובנו אנשים שבכלל לא מגיעים מהתחום הזה, אנחנו לא עוסקים בזה, אנחנו כנראה בחיים לא ביררנו על זה, ופתאום להגיע למצב שאני לא מבין בכלל, למצב שאני הולך וקונה דירה, יש פה מרווח שהוא גדול מאוד, ולכן א' כל תבינו שזה טבעי מאוד. רובנו לא מבינים בנדל"ן, ועדיין יכול להיות שנשקיע בנדל"ן. זה תשימו פה בראש. הדבר השני הוא איך אנחנו עושים את הגישור הזה כמה שיותר בצורה יעילה, ומכסים על הפער בידע הגדול שיש לנו, ומצליחים לעשות עדיין עסקה שהיא עסקה טובה. אז המפתח שלנו לגשר על הדבר הזה, זה בעצם עם האנשי מקצוע הנכונים. אם אנחנו נשכיל לבנות לעצמנו נבחרת של אנשי מקצוע, שיודעים להביא אותנו מנקודה א' לנקודה ב', ולמנוע מאיתנו כמה שיותר טעויות בדרך, ניצחנו. ולכן, המפתח לעסקת נדל"ן טובה, הוא באנשי המקצוע שלנו. ותרשמו את זה כי זה משפט חשוב. המפתח להצליח בעסקת נדל"ן, היא באנשי מקצוע שמלווים אותנו. נקודה. אני אסביר את זה. אם אני רוצה להתחיל להשקיע בנדל"ן, אני צריך בתכלס, ואני תכף גם אגע בזה, עורך דין, אני צריך להבין בדיני חוזים, אני צריך להבין ברישומים, אני צריך להבין בדיני מקרקעין, אני צריך להבין בכל העולם הזה. הדבר השני הוא להבין במימון, איזה משכנתאות יש לי, איזה הלוואות יש לי, איך אני מחזיר אותם, סוגי ריביות, עמלות פירעון וכו' וכו'. זה הדבר השני. הדבר השלישי, איך עושים חקר שוק, איפה מוצאים, איך אנחנו מתמקחים, משא ומתן, זה הדבר השלישי. ויש לנו עוד המון דברים שאנחנו צריכים לשלוט בהם. גם אני, שאני מתעסק בתחום הזה במשרה מלאה, עדיין נשמח על אנשי מקצוע נכונים כדי לעזור לי בכל צומת כזאת לקבל את ההחלטה הנכונה. ולכן, אם אני רוצה להצליח, אני חייב לקחת אנשי מקצוע שבקיאים בכל הדברים האלה, והם יחסכו לי זמן, כי אני לא צריך ללמוד את הכל בעצמי. אני צריך ברמה כללית להבין על מה מדובר, והאיש מקצוע ספציפית לכל תחום יגשר לי על הפער הזה ויעזור לי לעבור אותו בצורה טובה. אז יאללה, בואו נתחיל לצלול פנימה לאיזה אנשי מקצוע אנחנו צריכים לקחת בעסקת נדל"ן. עכשיו, חשוב להבין, אני אחלק את זה לשתיים, אנשי מקצוע שהם חובה ואנשי מקצוע שהם רשות. אממה, אני לא הייתי מוותר כל כך מהר על הרשות, לכן חשוב שתשיבו עד הסוף, כי יכול להיות שאנשי מקצוע הרשות האלה הם מי שיעזרו לכם לעשות את העוד צעד הנוסף הזה ולעשות את העסקה היותר טובה. בסדר? אז ניגש לאיש מקצוע הראשון שלנו. איש מקצוע הראשון שאנחנו חייבים, אין לנו אופציה לוותר על זה, זה עורך דין מקרקעין. עכשיו, לא כל עורך דין, אלא עורך דין מקרקעין. באים אליי הרבה לקוחות ואומרים לי, תקשיב, יש לי במשפחה דוד שהוא עורך דין. אני אומר להם, יאללה, פגז, רוץ איתו, גם יעשה לך מחיר טוב, וגם אתה מכיר אותו וסומך עליו. הוא אומר לי, כן. ואז אני שואל אותו, רגע, במה הוא מתמחה העורך דין הזה? והעורך דין הזה הוא מתמחה בדיני משפחה. אז אני אומר לו, לא. חשוב להבין, כמו שיש רופא לאף אוזן גרון, רופא עיניים, רופא לב, אותו דבר יש לנו בעריכת דין. יש לנו עורך דין שמתמחה בחברות, עורך דין מסחרי, עורך דין לענייני דיני משפחה, עורך דין למקרקעין, ויש לנו עוד ועוד ועוד. ולכן חשוב מאוד, אנחנו מתעסקים במקרקעין, ולכן אנחנו חייבים לקחת עורך דין מקרקעין.
אנחנו לא נעשה את הטעות שהמון עושים, וניקח עורך דין שהוא מתעסק במשהו אחר. בסדר? אז דבר ראשון, עורך דין מקרקעין. העורך דין מקרקעין בעצם תפקידו ללוות אותנו בכל תהליך הבדיקות הרישומיות והמשפטיות של הדירה אותה אנחנו נרצה לקנות. הוא יבדוק שאין לנו חריגות בנייה, שאין לנו חריגות מהיתר, שאין פה דברים שהם בעייתיים, שאין מיסים והיטלים שרובצים על הדירה. הוא יבדוק שהרישום תקין בטאבו, והוא ילווה אותנו בכל תהליך כתיבת החוזה מול המוכרים, וגם בתהליך רישום הדירה על שמנו בסוף בטאבו, ובכל מה שקורה בתהליך הזה, העורך דין הוא הכתובת שלנו. בסדר? אז זה הראשון. נקפוץ לבעל מקצוע הבא, והוא יועץ המשכנתאות. הרבה אנשים חושבים שזה איש מקצוע רשות, לא חייב לקחת אותו. אני אגיד לכם שזאת בעיניי טעות מספר 1 לחסוך על הפונקציה הזאת, ואני אסביר. אחד הדברים הכי חשובים בעסקת נדל"ן זה המימון. זה הולך יד ביד עם העסקה, ואם אנחנו לא מתאימים נכון את המימון לעסקה, אנחנו עושים פה עסקה לא טובה. ולכן, בכל עסקת נדל"ן אנחנו לוקחים יועץ משכנתאות. אני לא חוסך על הדבר הזה, כי אם אני אלך ויעשה את הדבר הזה לבד, רוב הסיכויים שאני אעשה טעויות, כי עולם המימון הוא עולם מפותח ועולם מורכב, ויש בו המון תתי סעיפים ודברים שאנחנו לא שולטים בהם. ולכן חשוב לקחת יועץ משכנתאות, הוא יבנה לנו את המשכנתה עם התמיל הכי נכון, הוא יעשה בשבילנו מכרז על הריביות בין כל הבנקים, הוא יטפל בכל תהליך הביטחונות והרישומים והבירוקרטיה, שזה תהליך שאין לאף אחד כוח להתעסק בו, והוא יעשה לנו המון שקט ונחת, ובמחיר שהוא לא כזה יקר. ולכן, איש מקצוע שני שאנחנו חייבים לקחת זה יועץ המשכנתאות. עוברים לאיש מקצוע השלישי. האיש מקצוע השלישי הוא המתווך. תפקיד המתווך יש שם במדינת ישראל לא טוב. רוב האנשים כשאומרים להם מתווך, הם חושבים על איזה נוכל, איזה מישהו שהוא ככה מנסה לעשות לי פה איזה קטע, ולקחת לי פה עמלות על סתם דברים וכאלה. אני אגיד לכם שמתווכים זה פונקציה מאוד חשובה בעסקת נדל"ן. את העסקאות הטובות ביותר שאני מגיע אליהם, אני מגיע ממתווכים. חשוב להבדיל, מתווך הוא תפקיד. יש אנשים שעושים את התפקיד הזה בצורה מדהימה, ויש אנשים שעושים את התפקיד הזה בצורה איומה. ולכן, שוב, זה מקצוע של אנשים. ואם אנחנו נמצא את המתווך הנכון, הדבר הזה יהיה לנו שווה זהב, כי הוא יביא אותנו לעסקאות מדהימות, הוא ילווה אותנו בתהליך, והוא ידע לחבר את כל הסיפור הזה לכדי עסקה טובה. ולכן, מתווך זה פונקציה שאנחנו חייבים שתהיה כלולה בנבחרת שלנו, של האנשי מקצוע. אוקיי, חברים, אז אלו 3 אנשי המקצוע שחובה שיהיה לנו בכל עסקת נדל"ן. בסדר? אנחנו לא מוותרים עליהם, הם קריטיים וחשובים. עכשיו אני הולך לעבור איתכם על מספר אנשי מקצוע שהם בגדר רשות. בעיניי, גם עליהם אני לא מוותר, אבל זה כבר לבחירתכם. אז דף ועט ולעקוב אחרי אנשי מקצוע הבאים. האיש מקצוע הבא זה כמובן השיפוצניק. זה איש מקצוע שהוא יכול לעשות לנו את החיים מאוד קלים וטובים, והוא יכול גם למרר לנו את החיים. לכן, כשמדובר בשיפוצניק, רובנו נקנה דירה ונעשה לה איזשהו תהליך של השבחה ושיפוץ. נכון? אנחנו ניקח דירה שהיא כנראה ישנה, נעשה לה שיפוץ, נעלה את השווי שלה למטר, את השווי הכללי שלה, וככה גם נרוויח יותר מהשכירות וממחירה בקצה העסקה. ולכן, כשאנחנו באים לבחור את השיפוצניק, ואני אעשה גם על זה ספציפית פרק בנפרד, אנחנו חייבים להיות מאוד דקדקנים ולבחור מישהו שאנחנו סומכים עליו. אנחנו יודעים שהוא עושה עבודה טובה במחיר טוב, ואנחנו יודעים שהוא יודע לעמוד בלוחות זמנים ובהבטחות שלו. אנחנו עובדים עם הבן אדם הזה בחוזה מסודר, כדי לוודא שאנחנו לא יוצאים קרחים, ובסוף נשארים עם עסקה טובה. ולכן שיפוצניק זה האיש מקצוע הרביעי. האיש מקצוע הבא זה שמאי מקרקעין. לפני שאנחנו מתקדמים לחתימה על העסקה, הרבה פעמים אנחנו נרצה להביא שמאות מוקדמת. השמאות מוקדמת תיתן לנו המון ודאות על שווי הנכס, האם יש בו בעיות או דברים כאלה שאנחנו לא מכירים, איזה זכויות בנייה יש אולי לנכס וכולי, וגם על זה אני אעשה פרק בנפרד. אבל חשוב להבין, אם אנחנו רוצים להיות לגמרי בטוחים בעסקה שלנו, אנחנו נביא שמאי מקרקעין לפני זה, זה יעלה לנו כמה אלפי שקלים בודדים, וייתן לנו המון נחת ושקט. בסדר?
הגענו לאיש מקצוע האחרון, וזה בעצם מלווה משקיעים. סחבק. אז בעצם מלווה משקיעים, מה תפקידו ומה הוא עושה? בעצם איש מקצוע שהוא מלווה משקיעים, אמור לקחת אותנו, אנשים חסרי ניסיון, שבאים להשקיע בנדל"ן, וללוות אותנו לאורך כל הדרך. אותו איש מקצוע זה אדם שכבר מבין את התחום, הוא הלך בדרך הזאת ויש לו ניסיון, הוא לוקח אותנו יד ביד לאורך כל הדרך עד לסיום העסקה. לרוב, אותו מלווה משקיעים ידע להציע לנו את כל אנשי המקצוע האלה בנבחרת שלו. בסדר? יש לו את כל אנשי המקצוע האלה תחת קורת גג אחת, ובעצם הוא סוגר לנו את כל הפינה במקום אחד. אוקיי, עכשיו חברים, אחרי שנגענו באנשי מקצוע, אני רוצה לתת לכם עוד כמה טיפים שאני למדתי על בשרי, וחשוב לי להעביר אותם לכם. אז דבר הראשון הוא שאנשי מקצוע טובים זה זהב, זאת ברכה, זה משהו שהוא מדהים. אבל אנשי מקצוע גרועים זה סיוט מתמשך. זה אנשים שאתה צריך לרדוף אחריהם כדי לקבל תשובות. זה אנשים שכל שיחה איתם רק מלחיצה אותך יותר וגורמת לך לקבל תחושה לא טובה בגוף שאולי אתה עושה עסקה לא טובה ואתה לבד. זה אנשים שמעגלים פינות, זה אנשים שהם לא עושים את הדברים עד הסוף, וזה לא האנשים שאתם רוצים אותם לצדכם. כשאתם עושים את העסקה, אולי מהגדולות שתעשו בחיים שלכם. בסדר? ולכן חשוב מאוד מאוד, על אנשי מקצוע אנחנו לא מתפשרים. בסדר? גם אם הם עולים לכם טיפה יותר. אנחנו לא חוסכים באנשי מקצוע. אנחנו יכולים לחסוך בכל מיני דברים אחרים. אולי בשיפוץ לעשות אותו טיפה פחות מרהיב ויפה. אולי אנחנו נעשה בדרך כמה החלטות אחרות על התקציב שלנו, אבל באנשי מקצוע אנחנו לא רוצים לחסוך. כי אותם אנשי מקצוע יחסכו לכם המון טעויות בדרך, הם ייתנו לכם המון שקט, ולהפך, אם תיקחו אנשי מקצוע לא טובים, הם יגרמו לכל הדבר הזה להיות סיוט. בסדר? אז חשוב לי שתבינו את זה, אנשי מקצוע זה לא מה שאנחנו רוצים להתפשר עליו. הדבר הבא שחשוב לי שתבינו, הוא שלכל איש מקצוע יכולים להיות אינטרסים. לחלקם יש את האינטרסים שלכם, וחלקם יש להם אינטרסים לפעמים מנוגדים אליכם. מתי זה בא לידי ביטוי? סתם דוגמה אני אתן לכם. כאשר אנחנו לוקחים מתווך, שיש לו לקוח שהוא מוכר דירה, והוא מביא אתכם שאתם קונים את הדירה, יש פה התנגשות אינטרסים ואני אסביר. אם הוא בעצם מייצג את המוכר של הדירה, שהמוכר רוצה למכור במחיר כמה שיותר יקר, אבל הוא גם מייצג אתכם, כי אתם רוצים לקנות נכס בכמה שיותר זול, יש לנו פה התנגשות. ואז מה שקורה זה שהוא לא לגמרי נטול אינטרסים, אלא יש לנו פה איזושהי התנגשות. ומי שיציע לו כסף יותר גדול, יכול להיות שישפיע על האינטרסים שלו. ולכן, חשוב לי שתבינו, כשאנחנו לוקחים איש מקצוע, חשוב לגמרי להבין שהוא בצד שלנו, ומשרת את האינטרסים שלנו, ולא אינטרסים אחרים שהם יכולים לפעמים להיות נגדנו. בסדר? זאת היא דוגמה אחת. יש לנו עוד כל מיני דברים. אם תשאלו אותי בפרטי, אני יכול להסביר לכם על עוד כל מיני נקודות של ניגודי אינטרסים בעסקאות נדל"ן. זה ככה על קצה המזלג. הייתי רוצה להסביר לכם מה אנחנו עושים כמלווה משקיעים, איך הפונקציה הזאת נולדה, ולמה אני ספציפית מאוד נהנה ממה שאני עושה. אז בעצם הפונקציה הזאת של מלווה משקיעים זה תפקיד יחסית לא כזה ותיק בענף הנדל"ן, והוא בא לענות על צורך. מה הצורך? הצורך הוא של אותם אנשים שרוצים להשקיע בנדל"ן, ואין להם לא ידע, לא ניסיון, אולי אין להם זמן, אולי הם חוששים והם צריכים שמישהו פשוט יחזיק להם את היד וילווה אותם בדבר הזה, ואולי פשוט הם רוצים מישהו שכבר הלך בדרך הזאת וידע לתת להם תוצאות יותר טובות ממה שהם יעשו לבד. בעצם ישבתי וחשבתי מה אותו משקיע היה צריך. ואחרי שחשבתי, הבנתי, אוקיי, אני הייתי רוצה לתת לאותו משקיע, תחת קורת גג אחת, את כל האנשי מקצוע שישרתו את האינטרסים שלו. והבשורה הכי טובה זה שהוא משלם אותו דבר, כאילו היה עושה את זה לבד, והוא מקבל פה תוצאות פנומנליות, במהירות ובפשטות, בלי להתעסק ובלי כאבי ראש. אז זה מה שבעצם מלווה משקיעים עושים. יש מלווה משקיעים שהם יותר פעילים, יש כאלה שנותנים לך לעשות את הדברים והם רק עוזרים לך ומייעצים לך, ויש כאלה שעושים את הכל בשבילך. אתם צריכים לחשוב, האם אתם רוצים את הפונקציה הזאת, ואם כן אתם רוצים, כמה אתם רוצים להיות מעורבים בתהליך הזה. אני יצא לי גם לקחת משקיעים שהם מאוד מעורבים בתהליך ועושים את הכל ביחד, והיו לי משקיעים שפשוט סמכו עליי ואמרו לי, דן, תעשה, סומכים עליך, רוץ. זהו,
אלו הם אנשי המקצוע שאנחנו חייבים לקחת ולהכיר בעולם הנדל"ן. מקווה שקיבלתם ערך. אם הדבר הזה מעניין אתכם ואתם רוצים לקבל עוד תכנים, אני בכל שבוע מעלה סרטון חדש שאמור לתכלס לכם ולתת לכם ידע פרקטי בעסקת הנדל"ן הבאה שלכם. אז א' כל, אתם מוזמנים לעשות סובסקרייב לעמוד, ואם אתם רוצים לקבל גם התראה, תלחצו על הפעמון, זה לא עולה כסף. ואני מוסיף פה גם למטה את הלינק לאינסטגרם שלי, אתם מוזמנים גם שם לעקוב, יש המון ערך בחינם, ללא מחויבות, אז קדימה, מזמין אתכם. ודבר אחרון, אם מצאתם בסרטון הזה ערך, אני אשמח שתשתפו אותו בעוד חבר'ה, כי אני מנסה להגיע לכמה שיותר אנשים, חבר'ה צעירים שרוצים להשקיע ומחפשים את המישהו הזה שידריך אותם, אז מוזמנים לשתף, שמחתי לעזור וניפגש בפרק הבא.